זוהי אזהרה דחופה. בכל המקרים הבאים, אנא, הפסיקו לעבוד מיד. תצאו לרחוב. הפסיקו לעבוד אם במקום העבודה שלכם. פערי שכר מוגזמים בין העובד הזוטר למנהל הבכיר ביותר. נבחנתם שיש מנהלים מתעללים או מנהלים בכלל. אם אתם או מי שלידכם נדרשים לעבוד יותר משבע שעות ביום. אם שמתם לב שעובדים חולים מגיעים לעבוד. אם אתם נדרשים לדווח על מיקומכם. אם עליכם לנהוג במכונית לעבודה יום יום. יום יום. אם אתם צריכים לקבור אתכם בחול, לשקר. מקום מוצרים שאין בהם צורך. נדרשים להופיע בלבוש הולם. אם על שבע השעות אינכם מקבלים משכורת המספיקה, לקורת גג. אוכל. לימודים. להולדת ילד. לספרים. מוזיקה. הצגות תיאטרון וקולנוע. קניית צבעים ונייר לציור. שיעורי ריקוד ונסיעות אוטובוס לים. הפסיקו לעבוד. אם אתם מסכנים את בריאותכם, למשל. נושמים אבק. גיר. אסבסט. אקונומיקה. עולים לגבהים בלי רשת ביטחון. אם אינכם מורשים או יכולים לצאת לשירותים. יושבים במשרד סגור לשמיים ומואר בתור אסטן. כל הזמן. אם את או אתה מוצאים את עצמכם באחת או יותר מהקטגוריות האלה, אז הרד שפה זו נוגעת לכם. עזבו את הכל. צאו לשבת באוויר הפתוח. ליד ביתו של שר הביטחון. שר האוצר. ראש הממשלה. כל שרי הממשלה. צאו לשבת ליד בתיהם של עשירי ישראל המעסיקים אתכם. אם יזדמן לכם לראות אותם, אולי אף תוכלו לשבת בחיקם. צאו, צאו, צאו. צאו לשבת במגדלי הקירוב, על גג בניין האופרה. בסביון. כפר שמריהו. הרצליה פיתוח. הר סוף וקיסריה. הציפו את רחובות תל אביב, יזכרו מה לא, מה כן. We'll be right back.